התרבות ועוד, הם לא מיוצגים בכלל בתהליך ביקוש והיצע ואין להם מחירים, ולכן יש נטייה, דבר ראשון, של כל מיני אנשים להפריט לעצמם את הנכסים, כמו גופים שמפריטים לעצמם את הרכוש המשותף שלנו, את משאבי הטבע וכיוצא בזה, או גופים שמשתדלים לנצל פערי מחירים ולהשתלט על דברים. בין היתר גם צריך לטפל בהחלמה של עלויות חיצוניות, וצריך מאוד לדאוג לאלמנט ההדדיות, כי היום האנשים מאוד תלויים זה בזה. כאשר קורה צונאמי ביפן, אז כל התעשייה האלקטרונית תוך יממה בעולם הושפעה, כי בגלל איזה מפעל של דלבק מסוים שקרס שם, שנשטף, וכל התעשייה האלקטרונית, והיום אין רכיב, המחשב שלי, וכל דבר זה מיוצר מעשרות רכיבים שמיוצר בעשרות מדינות, והתלות ההדדית בינינו מתחילה להיות מאוד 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 גדולה. אז צריך להביא את זה בחשבון, וחייבים למצוא, לשפר את הטראסט. הניסיון מראה שמידת האמון בין האנשים משפיעה על הטיב של החיים ועל הצמיחה הכלכלית. מדינות שיש בהן רמת אמון טובה בין האנשים הן מדינות משגשגות. מדינות שרמת האמון והדבק והלכידות החברתית שלהן היא מצומצמת, הן סובלות מאוד. וצריך לשמור כמובן את התמריצים, כי אנחנו לא רוצים לחזור על הניסיון הרע של הקומוניזם. היעד שאליו נגיע הוא תמיד, כל מטרה שאנחנו נבחר, אנחנו נגיע אליה. מניסיוני, אני הייתי קלה מצטיין, אז אני יודע שאני בוחר מטרה, אני לא אכוון על אף אחד, ואין רע. אנחנו נכוון למטרה ושם נגיע. המטרות שאליהם צריך לכוון עכשיו זה מדדים חדשים, מכלול של מדדים, well-being indicators, מה שנקרא, זה דוגמה של המדדים של ה-OECD, משפט וחינוך והשכלה ומגורים וספורט ואהבה ובריאות וכיוצא בזה. לכן צריך לעשות כאן איזושהי פעילות של game changing, אנחנו צריכים לשנות את כללי המשחק, ואז השאלה, הזכרתי שהארגון שלי מתעסק עכשיו בדיוק בגיים צ'יינג'ינג הזה, אנחנו משנים ארגון אחרי ארגון שאנחנו עובדים בהם, הוא ממציא את עצמו מחדש, היחס לאנשים משתנה, היחס לכדור הארץ משתנה, ויש מדדים חדשים. אנחנו בקיצורו של דבר צריכים ליצור עכשיו דשבורד, לוח מכוונים מסוג חדש לגמרי, מסוג חדש לגמרי, כי אי אפשר לנהל אלא רק מה שנמדד. וזה דבר מאוד מורכב, ליצור את המדדים. רק דוגמה בתחום הפנסיוני. כאשר הגופים שמנהלים את הפנסיה מתעסקים אך ורק באיך להגדיל את שיעור התשואה על ההשקעות שלהם, שזה המדד היחיד שהם מכירים, אז כל הראש שלהם מוכוון לשם. האם ההשקעה שלהם היא השקעה שהיא טובה למערכת הכלכלית שלנו ולמערכת החברתית ולמערכת הסביבתית, אף אחד לא מכניס את זה פנים על המדדים שלו. והפתרון שאני מציע בתחום הפנסיוני הוא בדיוק הפתרון שייתן פרס לדברים האלה, ולדעתי צריך לחזור למסגרת הרבה יותר דומה למה שהיה בשנים הראשונות של המדינה, עם אגרות חוב יהודיות, כי הפתרון נמצא כאן. אני רוצה לקפוץ ישר לפתרון. השוק הפנסיוני הוא המפתח לפתרון, ואני רוצה שתי דקות על העניין הזה, ובזה אני מסיים. ראו, השוק הפנסיוני הוא המפתח לפתרון של בעיות בעולם. אני אתן לכם דוגמה. בשנת 2006 התפרסם הדוח שידוע בעולם בשם The Stern Report. הדוח הזה העריך את התוצאות של שינויי האקלים על כלכלת העולם. והוא העריך שהנזק שאנחנו סופגים מדי שנה הוא משהו בין 5% ל-25% מהתל"ג השנתי, כל שנה. וגם הוא העריך שנדרש 2% מהתל"ג העולמי בשביל למנוע את התוצאות האלה. עכשיו, הראש שלי הוא פרקטי, אז חשבתי, ואני מומחה, כבר עשיתי הרבה דברים, השתמשתי במנגנוני הביטוח, שזו המומחיות שלי, השתמשתי בהם לשנות דברים, כמנוף לשנות דברים. אז אני מיד הראש שלי אמר, בואו נחפש איך, מה אני יכול לעשות. 2% מהתל"ג העולמי זה משהו בסדר גודל של 1.5 טריליון דולר. סכום דמיוני זה אם הייתם שמים שטרות של דולר אחד על השני, זה מגיע פעם וחצי המרחק לירח. אז
הראש אמר, באיפה אנחנו משיגים את הכסף הזה בשביל להציל את העולם, את התחממות כדור הארץ, אפקט די גדול. איך משיגים את זה? אז קרנות הפנסיה העולמיות מנהלות תיק של 80 טריליון דולר. 80 טריליון דולר, זה המון כסף. והכסף הזה, בערך 10% ממנו מתמחזר כל שנה. זאת אומרת, משהו 7-8 טריליון דולר כל שנה. אז 1.5 טריליון דולר, זה כבר לא נשמע דבר בלתי אפשרי. התחלתי לנג'ז בשפה פשוטה לכל המנהלים ויושבי...